צהריים טובים כבר לכולם. הייתי שמחה להתחיל דווקא איתך, הראל, שתיתן לנו איזושהי באמת סקירה קצרה על העשור האחרון בעולמות שלך, העולם הטכנולוגי. אנחנו במידה רבה העשור הזה דהר קדימה בזכות ענקיות הטכנולוגיה, ולאן הולכים מכאן לפחות לגביהן? אני חושב שהעשור האחרון, וכפי שתשמעו אחר כך, גם העשור קדימה, לדעתנו, טכנולוגיה היא חלק מאוד משמעותי בו. אני חושב שהשקעות בטכנולוגיה הפכו להיות חלק עיקרי בכל פורטפוליו שקיים היום בעולם. אין ספק שבשנות ה-90 עבדנו על לחבר את העולם עם מהפכת המובייל והתקשורת. שנות ה-2000, מחשוב ענן, שבעצם מזיז את כל האינטליגנציה לענן, הסמארטפון שהופיע ב-2007 ושינה את העולם בצורה מאוד משמעותית. מעל כל החיבוריות הזאת של העולם, נוצרה פלטפורמה שאפשרה את כל השירותים החדשים שכולנו צורכים. כשאנחנו נוסעים לחול, אנחנו מזמינים מלון, אם זה כשאנחנו קונים אוכל, אם זה כל השירותי הלוגיסטיקה שהתרגלנו אליהם וכך הלאה. כל הדברים האלה בעצם נבנו מעל אותה תשתית. אחד הדברים המאפיינים בעולם הטכנולוגיה זה העובדה שהגדול יש לו יתרון עצום בדרך כלל. ואז ראינו בעצם את ההופעה בעשור האחרון של חברות הטכנולוגיה העצומות שהפכו להיות כל כך דומיננטיות בעולם. וצריך לזכור שבעולם הטכנולוגי, בכל ורטיקל שאנחנו חיים בו, ה2-3 חברות המובילות לוקחות בדרך כלל 80% מהערך הכלכלי שנוצר באותו תחום. ולכן נורא חשוב להשקיע במצטיינים. זה גם נותן להם איזשהו unfair advantage בהיבט שהן צוברות כאלה כמויות של אינפורמציה שמאפשרות להם לקבל החלטות ולתפעל את עצמם בצורה כל כך יותר עדיפה על כולם. אנחנו רואים את זה באמת באפל, בגוגל, בכל החברות. אבל אם אנחנו צריכים להסתכל עכשיו קדימה, הקטר הזה שהן הובילו, אפל, גוגל, פייסבוק, נטפליקס, ימשיך לדהור? אז אנחנו חושבים שאנחנו בפתחה של מהפכה עצומה שהולכת לקרות, והיא כמובן הבינה המלאכותית. אחרי שדאגנו לכל הצנרת ולחבר את הכל, שהכל יהיה קשור להכל, נוצרות כמויות אינפורמציה דמיוניות, והאינפורמציה הזאת אפשר עכשיו למנף כדי לקבל החלטות מכל סוג שהוא בצורה הרבה יותר טובה. ומה שאנחנו רואים עכשיו בעשור הקרוב זה בעצם מרוץ מטורף, שדרך אגב לא מתרחש רק בארץ, הוא מתרחש בשלושה מוקדים מאוד גדולים. אחד זה ארצות הברית, השני זה סין, שאסור לשכוח אותה, והשלישי אולי בארץ, ונחמד שנהיה באותו מועדון של שני הגדולים האלה. ועכשיו בעצם מה שקורה, כל תחום בעולם, אם זה בריאות, אם זה בנקאות, אם זה קומרס, כל אחד מהתחומים האלה הולך לעבור שיבוש משמעותי שבו תיווצר הזדמנות להקים חברות חדשות שישנו את העולם בצורה משמעותית. זה מתקשר גם לטרנד שאנחנו רואים בישראל, שבו אנחנו כבר מזמן לא מסתכלים על חברות חמודות כאלה קטנות, סטארט-אפים של 20-30 אנשים, אלא אנחנו כבר רואים היום בישראל חברות שמוכרות מאות מיליוני דולרים בשנה, מייצרות רווחים מאוד משמעותיים. יש גם אפילו טרנד חדש שמשאיר אותן בארץ. פעם הנורמה הייתה שמקימים חברה, מייצרים אינובציה ופותחים משרד בניו יורק או בסיליקון ואלי. היום אנחנו רואים חברות כמו פייבר, כמו סימילר ווב, כמו הרבה חברות אחרות, שמעסיקות כבר מאות עובדים ועושות את זה בישראל עם אידיאולוגיה של לבנות את זה בישראל. כל דור כזה של חברות מייצר את הכישרון הניהולי שינהיג את החברות הבאות עוד יותר רחוק. ולכן זה יהיה כל כך משמעותי למשק. בוא נתרגם את זה עכשיו, את כל מה שאמר הראל, לעולם ההשקעות ואיך אנחנו ממשיכים לייצר תשואה לחוסכים לפנסיה, למשקיעים. יוסי,
איך אתם מסתכלים באמת על השוק בעשור הקרוב בכלל, על החברות הטכנולוגיות בפרט? שאלה רחבה. לגבי עולם ההשקעות בכלל, אנחנו חושבים שזה הולך להיות עשור עם תשואות משמעותית יותר נמוכות. העשור האחרון אופיין... יכול לדבר איתנו קצת במספרים. העשור האחרון 100% במצטבר עשו קופות הגמל. זה חלום שלא נוכל לשחזר. אני אשמח אם נעשה חצי מזה בעשור הבא. מאוד אשמח. אני חושב שהעשור האחרון, אפרופו טראומת 2008, הביאה את קובעי המדיניות גם בממשלה וגם בבנקים המרכזיים, בשלושת הגושים המרכזיים בעולם, מה שאורי ראה קודם, יפן, אירופה וארצות הברית, למצב שהם ממש מבסטים עד כדי כך את מחירי נכסי הסיכון. אנחנו רואים שמחירי המניות יותר מבעבר, ביפר, מושפעים בעצם מפולסים של הזרמות נזילות של הבנקים המרכזיים, ומריביות שליליות, והוויסות הזה, אנחנו כמנהלי השקעות לא יודעים לעמוד אותו. פעם היינו צריכים לעשות אקסלים, לצועה, סיכון. היום כל מספר זוכה. היום אנחנו, כן, אנחנו צריכים להעריך עד כמה אנחנו מאמינים ברובסטיות של השיטה הזו. כשאנחנו רואים שהשיטה הזו נמתחת לקצה, ובהחלט הסיכון בעשור הקרוב, זה יהיה שאלת עמידות השיטה הזאת במבחן. אני לא בטוח שהיא תחזיק מים לאורך זמן. לא בטוח שהיא תיפול במשבר או תשתנה, אבל היא צריכה לעבור, היא כנראה תעבור איזושהי אבולוציה. לעניין הטכנולוגיה, לפני עשור התחלנו את העשור הזה, בעצם שמסתיים היום, עם 7 או 8 חברות, מתוך 10 הכי גדולות בעולם היו חברות פיננסים וסחורות, בנקים סינים, בנקים גלובליים, חברות קריאה ונפט, היום כ-80% מהחברות הגדולות בעולם זה חברות טכנולוגיה, אז בהחלט ראינו עשור של סחף מאוד גדול ועלייה מאוד משמעותית ביצירת הערך של חברות טכנולוגיה, בין אם יצירת ערך אינטרינזית או בין שהם לקחו ערך מחברות אחרות בעצם. זה ביחד עם הריביות הזולות או הנמוכות גרמו באמת לעליית שווים שלא נראתה בהיסטוריה. לפי מה שהראל אומר, בעצם הם ימשיכו להוביל את העולמות האלה דרך ה-AI. אז כמובן, הטכנולוגיה רק תלך וההשפעה תלך ותתעצם. שאלת פייסבוק, אמזון, גוגל הגדולות, בעיניי יותר תיפטר בעשור הקרוב, ביחס לשאלה של איך הממשל, ויראה את הריכוזיות, חדירה לפרטיות, את הגודל של החברות האלה, יכול להיות שיגבילו את הגודל שלהם, יכול להיות שכמו שעשו פעם עם חברות הטלפוניה בארצות הברית, שפירקו את AT&T לבלז, אני לא יודע, אבל זה יקבע יותר את שווי החברות. זה האיום מבחינתכם? זאת אומרת, אתם מפחיתים חשיפה בגלל החששות האלה מהתערבות רגולטורית? האמת, אנחנו לא ממש מפחיתים חשיפה עדיין, אנחנו מושקעים כי ביחס לאלטרנטיבות ותמחור, לפחות כפי שאנחנו מכירים, התמחור הוא סביר בגדול, אבל בהחלט האיום פה הוא בעיקר ההישענות על הממסד, על השיטה, פעם אחת המוניטרית, פעם שנייה על הרגולציה של האם תרצה להגביל את ההשפעה של אותם חברות טכנולוגיה שהן כבר נהיות too big אל מול הרגולטור. גת, הראל יושב פה עם קרן מצוינת, הוא לא מגלה לנו את התשואות ואת ה-IRR, אבל אני מניחה שהיו תוצאות טובות. למה אתם, הגופים הפנסיונים, לא נהנים, כמו שאומרים, מהפריחה של ההייטק הישראלי, ההייטק בכלל? אתם לא נכנסים להשקעה משמעותית בהון סיכון, בקרנות, למה? טוב, אני חושבת האמת שזו שמועה קצת כוזבת, כי אני לא יכולה לדבר בשם כל המוסדיים, אבל פסגות אחד הגופים המוסדיים עם שיעור החזקה גדול יחסית בהון סיכון, יכול להיות אפילו המוסדיים הכי הרבה הון סיכון בתיק. למה? אנחנו לא ניכנס עכשיו כאן לאחוזים, אבל שוב, כשאתה מסתכל, זה לא שהאחוז עצמו אבסולוטי הוא נורא גבוה, הכל יחסי בעולם הזה, אבל כשאתה מסתכל על הפאי של נכסים אלטרנטיביים, ובגדיש יש מעל 20% נכסים אלטרנטיביים, אז האחוז שמוקצה להון סיכון, ומהגבוהים בתעשייה. אנחנו אגב, זה נכון שלפני, נלך אחורה עשור או 8 שנים, כן, היו כל מיני קביעות של מוסדים בעולמות האלה של הון סיכון, והדירו רגליים, אנחנו לגמרי שם, אנחנו עושים את זה,
על ידי בחירה של מנהלים מתמחים. צריך להבין, הון סיכון מן הסתם בעולמות הלא סחירים, זה בהגדרה הנכס עם רמת סיכון הכי גבוהה, וגם אמור לייצר את הסיכוי הכי גבוה. ולכן כדי להשיג את הסיכוי הזה ולהפחית את הסיכון, אנחנו עובדים מאוד קשה למצוא את המנהלים הטובים, גם בישראל, גם בעולם. ואגב, ישראל סטארט-אפ ניישן, אי אפשר לברוח מזה, כי בסופו של דבר כשאתה יושב עם משקיע, עם מגייס קרן אמריקאי, 30% מהתיק שלו בישראל, ויש לו משרד בישראל, ושם אנחנו נמצאים, ואנחנו אוהבים את זה, אז האמירה הזאת שהמוסדיים לא נמצאים בסטארט-אפ בישראל, לדעתי היא פשוט שגויה. לא סתם, אבל עכשיו המדען הראשי בא ואמר, אני אממן לכם אולי אנליסטים בתחום הטכנולוגיה, הוא עושה את זה מכיוון שהוא חושב בעצמו, ורשות ניירות ערך גם כן, שאתם לא משקיעים מספיק בטכנולוגיה. אני חושבת שכאן באמת השאלה על אם לעשות את זה באופן ישיר, או לא לעשות את זה באופן ישיר, וזו שאלה שעוסקים ברבות בעוד אפיקים בשנים האחרונות. אז עוד פעם צריך להבין, אני לא חושבת שגופים מוסדיים היו יכולים כל גוף בעצמו לגייס את האנשים הכי טובים בעולם בהון סיכון, כדי לעשות את זה אין-האוז. אוקיי? הדרך הטובה ביותר והנכונה ביותר היא כן לשלם על זה כסף. זה בדיוק המקום שצריך לשלם בו כסף, ולתת בו דמי ניהול כדי לקבל קרנות. אני באתי פה לעשות פרסומת, אני נותן לי צ'ק בסוף ה... בשביל לקבל קרנות שיודעות בעולם הזה זה מומחיות ואקסס לעסקאות. אם אתה גוף ישראלי ועם כל הכבוד גם לפסגות ולכמעט 200 מיליארד שקל ולכלל, אנחנו בעולם, בארצות הברית, אנחנו גופים קטנים וצריך גופים שיודעים לפתוח את הדלתות ולאפשר אקסס, ואז אנחנו לגמרי שם. אגב, צריך גם לזכור, פסגות בוחנת השקעות ישירות, בחנה בעבר ועשתה השקעה מאוד ידועה במובילאי. אז אנחנו לגמרי שם ואנחנו נמשיך להיות שם. יוסי הוריד לנו קצת ציפיות, ביאס אותנו קצת, אמר, אם נקבל 50% בעשור הקרוב, הוא יהיה מבסוט. אנחנו יודעים שעיקר הבעיה באמת בשוק איגרות החוב, שלא מניבות תשואה, כבר התשואה אפסית. מה האפיקים באמת, האם מניות הטכנולוגיה ימשיכו להוביל, או שאתם היום, מה אתם מכוונים לפחות בשנה הקרובה ובכלל בשנים הבאות? טוב, אז אני אתחיל רגע, אני אתייחס קלות לעניין של קבוצת הפנג ובאמת המניות הטכנולוגיה הגדולות. צריך להפריד, אוקיי? כשמסתכלים על פייסבוק ואפל וגוגל כקבוצה אחת, זה חברות מאוד תזרימיות, מאוד גדולות, מאוד רווחיות, שהמכפילים שלהם גם לא גבוהים בצורה כזו גסה. אמזון נסחרת במכפיל דו ספרתי מאוד גבוה, סדר גודל של 80, וצריך לזכור שאמזון, וזה נכון גם על השלוש הראשונות, הן משקיעות מיליארדים. המספר ב-2019 ל-R&D לחברות הללו הוא באזור ה-90 מיליארד דולר. עכשיו בואו רגע נאפס את ההשקעה הזו ב-R&D, ונסתכל רגע על הרווח ועל המכפיל הנגזר. זאת אומרת, אם הן היו עוצרות חלק מההשקעות הללו, היינו רואים מספרים הרבה יותר טובים, וגם המכפיל היה נראה אחרת, וזה דבר שצריך לזכור. הנקודה האחרונה זה נטפליקס. נטפליקס היא לדעתי סיפור אחר. קודם כל היא לא באמת חברת טכנולוגיה, היא חברת תקשורת, ונטפליקס מבזבזת המון כסף במיליארדי דולרים כל שנה על תוכן. ונטפליקס עושה דבר מעניין. היא עושה תוכן ופורסת את הפחת שלו על פני הרבה מאוד שנים. עכשיו בוא נעשה סקר בכאילו. מי כאן צופה בבית הקלפים? אני חושבת שאני מהאחרונים שצפו בבית הקלפים, וכנראה שאין אף אחד בחדר שממש בימים אלה, בסוף היום, הולך ופותח פרק של בית הקלפים. אז יכול להיות שההנדסה הפיננסית הזו, של לפרוס את הפחת על התוכן הזה, היא לא נכונה, זה כמובן משפיע על שורת הרווח, ונוסיף לזה כניסה של מתחרים, אפל טיווי ודיסני. אני חושבת שספציפית המודל של נטפליקס בסופו של דבר לא ינצח, אבל אני לא חושבת שזה נכון על שאר החברות בקבוצה. אין ספק שהסיכון הרגולטורי מרחף. אי אפשר להתעלם ממנו, אבל גם נורא קשה לנהל אותו, אז אנחנו פשוט להיות מודעים לו, וצריך באמת לראות איך זה יתפתח. עכשיו רגע לגבי השוק מלמעלה. אז קודם כל, אני בגישה שהמסר הראשון זה שלא צריך להניח שמה שהיה הוא שיהיה. אנחנו הרבה פעמים רואים שמשקיעים מצטרפים לגלים, כי הם רואים, עשה טוב, נעשה עוד. אז במניות לצורך העניין אפשר לטעון שהאפסייד הוא כמעט בלתי סופי, כי יכולות להתנפח בועות, ויהיה אפשר לעשות עוד שנה ולמתוח את זה עוד שנה. באג"חים הסיפור הוא רחוק, הוא ממש הפוך. אחרי שהאג"חים בישראל ובעולם עשו תשואות מטורפות, אני לא חושבת שמישהו מאיתנו זוכר שנה כזאת, האג"חים הארוכות ב-20 ו-30% תשואה, אסור למשקיע לטעות ולצפות לאיזושהי המשכיות לסיפור הזה, אוקיי? וזו נקודה מאוד חשובה. באג"חים הממשלתיות זה נכון שהן מהוות איזשהו סייף פלייס, אבל צריך לזכור שברמות תשואה הזו, הסיכון הוא לא יורד מהביטוח לצורך העניין.
באג"ח הקונצרניות צריך ללכת לדירוגים גבוהים, המרווחים מאוד הצטמצמו, ויש הרבה חברות שהיום מתממנות, באמת בגלל שיש זרימה מטורפת של כסף. במניות סקטורים מעניינים? במניות אני חושבת שקודם כל ארצות הברית יותר מעניינת מישראל. בכלל, צריך לחשוב, באורך זמן אנחנו מנסים פה לתת תחזיות לעשור. השוק האמריקאי הוא השוק הכי משוכלל בעולם, הכי נזיל בעולם, ויש בו, אם אנחנו מסתכלים למשל על סין, אני מאוד אוהבת מניות בארצות הברית ובסין. אגב, בישראל ראינו מהלך מאוד מאוד חזק בנדלן, באמת בגלל אותה ירידת תשואות. אני חושבת שהבנקים במקום יותר יציב ומעניין ברמת הסיכון סיכוי. בחול, ארצות הברית וסין, כשבארצות הברית יש מן הסתם הרבה פחות בעיות של ממשל תאגידי והכל הרבה יותר מתומחר בצורה שקופה ונכונה. בסין צריך לדעת מה למצוא, להיות מאוד סלקטיביים, זה עולם האייג'ינג, בכלל בעולם. אנחנו מדברים על עשור קדימה, עוד משפט, יש מגמות מאוד ארוכות טווח שצריך לדעת לזהות, עניין הדמוגרפיה, הטכנולוגיה זה כבר לא סקטור, היום הטכנולוגיה זה בכל מקום. זה הכל. וצריך... אני רוצה משפט לסיום מכל אחד. אם אתה צריך לחזות, הראל, שנה הקרובה, מה יהיה הסיפור? מה הסיפור שיוביל את 2020 בעולם אני, הזה? אני חושב שמניות עולות כשיש צמיחה. וצריך להסתכל איפה תהיה צמיחה בשנים הקרובות, אלה המניות שיצמחו. איפה תהיה צמיחה? זה אתה יודע. איפה, אז אני חושב ש... אני אמרתי את דעתי על טכנולוגיה, אני חושב שיש עוד מגה טרנד שאנחנו לא שמים לב אליו, וזה האורבניזציה שקורית. אנחנו חוזרים עכשיו עשרות שנים אחורה מבחינת ריכוזי אוכלוסין, זה מטיל מעמסה עצומה על תשתיות, אני חושב שתשתיות זה עדיין מקום שאפשר לעשות תשואות וענווה מאוד מעניינת, ואני חושב שזה עוד אזור שצריך להסתכל עליו. יוסי, הסיפור של 2020? השנה תושפע מאוד מהבחירות בארצות הברית. ישראל, כמובן מהבחירות, והעשור הקרוב יהיה עשור של תשתיות. אנחנו פקוקים ותקועים בכל מקום. זרקת רגע, אבל מילה על הבחירות בארצות הברית. זה משהו שאתה כמנהל השקעות יודע לנהל אותו? לנהל לא, אבל חוקר, שואל, נפגשים עם הרבה אנליסטים, כולל אנליסטים טראמפ של פוליטיקה. טראמפ יבחר או לא, מה יעשה לשוק? הרבה מאוד, הרבה יקבע מזה. אם טראמפ לא נבחר? עוד פעם, כנראה האינטואיציה אומרת שזה לא יהיה טוב למחירי נכסי סיכון, אבל ככה גם אמרו לפני שטראמפ נבחר. משפט אחרון שלך? אני חושבת שכולנו צריכים לשים יותר פוקוס על השקעות אחראיות. יש טרנד מאוד מאוד גדול בעולם. אני חושבת שגם הדור הצעיר, שחלקנו קצת אולי מפספסים אותו, הולך למקומות האלה, רוצה את זה, ושיש הרבה מה לעשות שם, וגם דרך לעשות שם תשואות. מאוד תלוי בכם, כמנהלים שלנו. נכון, נכון. תודה רבה. אפרופו מה שאמרו קודם על ה-AI והמהפכה, ותמיד שואלים אותי במה להשקיע, אני אומר לכולם, תשקיעו בעצמכם. אנחנו צריכים להיות גמישים, כי המכונה מאחורינו.